שלום, מירה. היי, אלה. הנה, תכירי. הוא שלך לשנה וחצי. איך קוראים לו? תבחרי לו את שם. שם שמתחיל באות זין. באות זין? כן. הוא ממשפחת הזיינים. תשמרי עליו, אה? נתראה עוד שנה וחצי. טוב, אנחנו אומרים שלום למי שצריך ואנחנו באים. טוב, ביי. היא לא מבינה. לא מבינה איזה אישה. בוא נלך. בוא, ממי, כבוא. כמו קייטנה, או אפשר להגיד טירונות לפי התנאים שם. אתה רוצה שאני אביא לו את המיטה, או שהם לא צריכים מיטה שם? וואי, זה נראה כאילו לוקחים אותו לבית כלא. וואי. זהו, הגענו לרגע, אה? חודשים אנחנו כבר חושבים עליו. זיפו, אתה ממש הולך, אה? בהצלחה, זוק עם הטוב. הוא הכי יפה. טוב, ביי. תשמרו עליו. תסתכל עליי. תודה על התמיכה. עשי לפני שאני אתחרט. הבכי זה לא עכשיו, זה אחר כך, אני אומר לך. מה אתם הולכים לעשות עם הפרידה?
דבר. אם אתה לא רוצה שנמסע אותך, תגיד לי. תגיד. תגיד משהו. די, מספיק. הסתיו הזה, כמה זקנתי, עננים, ציפורים. קדימה, כמובן. בוא, יופי. זן, זן, עזוב את זה. די, די, די. תפסיק, זן. בוא, קדימה. יופי, אתה לאט. לאט. לא, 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 לא. לא, שב. שב. יופי, עזוב את זה, כך, כך. תפסיק, תפסיק. אני אמרתי לך, ואני מתכוון לזה, שקט! שקט, אני אמרתי! שקט! זה לא בוכה. זה גיבור. לא. שקט! לא מתעסקים עם הכלב יותר, לא שום דבר. אין לי בעיה שהוא יראה אתכם, אבל אתם לא מתעסקים עם הכלב יותר. כלב מאוד רגיש, ריכוז לא היה כל כך טוב עד עכשיו, אבל זה מסתדר. אז אני לא רוצה לסגת איתו אחורה יותר. תראי, הרוח מפה לשם, נכון? אתם יכולים לחכות פה בפינה לראות אותי מגיע עם זן.
אחרי שאתם רואים שאני מגיע, אין לי בעיה לעצור, לחכות שתתרחקו, תתרחקו לשם, אחרי העץ תעמדו, תצלמו. כלב שהיה בביתי, גם הלילה נזכרתי בו, לפני שנתי. יופי אתה, יופי אתה, יופי אתה. יישאר, עזוב את זה. הוא תפס אותם לפי דעתי, אבל הוא לא יריח. תראה כמה שזה מדהים עם הכלב. הוא זיהה משהו, אבל בגלל שלא היה שם ריח, זה לא היה החלטי. אלה טלפנה לי לעבודה, וישר שאלתי אותה, אלה, את מפסירה לי את זק? אמרה לי, כן. מה שיש לו בעיה חמורה. חמור? כן. אם אני רוצה לשמור עליו שהוא יחיה, אני צריכה לדאוג שהוא ירזה, שהוא ירד המון המון, וככה לדאוג שהוא יהיה. אחר כך הכל התחיל ל... זק, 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 זק. זק, זק. שאני היום במיטה. מתי אין לנו מוכר לדבר איתו? אף פעם לא. סיימתם את קטע הדיבורים איתו. גם כשהוא יגיע מהיום? גם כשהוא יגיע מהיום, בעיקר כשהוא יגיע מהיום. באמת? אלה אמרו לנו ש... לא, לא, לא. בפירוש לא. היי, זן. זן חמודי. אוהבים אותך מאוד. ממי, ביי. נתראה. אתה רוצה מים? האביב בא חרישית בפסיעת החסידה. יכולים להתקרב אליו, לא להתעסק ולא לדבר איתו. תתחיל לדבר איתו, יתחיל להתייחס אליי בחזרה. לא לגעת בו, לא להתעסק איתו, לא לשדר לו בעיניים, שום דבר, לנסות להתעלם מהכלב. זה אין עזוב. יופי, עזוב אותם, עזוב את זה. יופי, אתה זן. זה פחות רציני. פחות רציני? כי הוא ליצן זן. הוא פשוט ליצן. הוא פתאום מתלבש על דברים, מאבד ריכוז, מסתכל על דברים אחרים. הוא משתפר? בטח, הרבה יותר טוב. יופי אתה. ישר. ישר. לך. לך. יש הרבה כלבים שלא מגיעים, הם עדיין גורים. זן במובן הזה הוא עדיין גור. הוא כבר יוצא מזה, כן?
בוא ליצן, בוא הנה. שב. אמרת שהוא השני היה רציני יותר. זיפ. זה נכון, כי זיפ כבר מבוגר נפשית. אבל זן הוא כזה שלומפר קצת, הוא עדיין יש לו ציפורים בראש. זה סיכוי שיצטרך המשך קורס? לא יודע, זה מאוד מאוד תלוי בעברים עצמם, זה מאוד תלוי במי, זה כמובן שאני צריך יש לנו חודש וחצי, קשה לי להאמין, הוא עובד יפה, הוא עובד גם עם הרבה יוזמה, הוא מבצע את הדברים מאוד מהר, אבל צריך להיכנס שם קצת יותר ריכוז. אתה צריך מישהו בעצם... שעם יכולת שליטה טובה, עם תחושות טובות, שהוא ירגיש את הכלב מהר מאוד. סן קדימה, קדימה. שמאלה, שמאלה. זן, שמאלה, שמאלה. בוא הנה אליי. שמאלה, שמאלה, קמן, הפאפ. עכשיו נעשה את זה עוד כמה פעמים. קדימה. שמאלה, שמאלה. שמאלה, שמאלה. שמאלה, שמאלה. קמן, יופי, אתה כלב טוב. משוך לאט. על גב הסוס, ירח של אביב. יופי אתה. וואי, דרסת את הכלב. שנים הוא כבר עושה את זה. כנס, כנס, כנס. יופי אתה. בסדר, בסדר, הוא שומע אותך וזה טוב. סע, סע לה שני פה. הוא מוצלח, מוצלח שם. כן, הוא באמת תפס את זה מהר. במעבר חצייה, או שאיזה אוטו ואז הכלב, הוא עוצר, ואז נותן משיכה לבנם, ואז מרגיש כאילו מין זרם כזה מעביר עליו. כאילו כמו זרם חשמלי כזה. לא, לא, אני לא רוצה את הקפיצות האלה. אוקיי. אני את זה לא אוהב, אתה יודע יפה מאוד, בוא, תירגע, תירגע. לא, תירגע, לא עשיתי לך שום דבר, תירגע. יופי אתה. כדי שיעשה מספר 2. ביזי, יופי, ביזי. יופי, ביזי. יופי. קומן. יש אנשים שהם בכלל נגד כל השימוש? אני לא, אני לא פגשתי, אני חושב שמי שנגד, מי שנגד, אני משערי שיש אנשים שהם נגד, אבל זה לא דומה, זה בכלל לא דומה לכל מה שקשור לניסויים בבעלי חיים. זה נישות שונות לחלוטין. אני לא רואה שום מניע למה לא להשתמש בבעלי חיים. אנחנו משתמשים באנשים, ואין סיבה שלא נשתמש בבעלי חיים. מדברת מירה. היי מירה. זה נכשל בקורס. יופי. סתם. לא, לא, לא. ראיתם אותו? היינו קרובים אליו, אבל לא נגענו בו, לא התקרבנו אליו, כלום. אוי, אוי. תקשרנו רק בעיניים. אז מה, אין לכם כלב עכשיו? יש לנו חתולה. יופי, תדע. כלב אנחנו עדיין לא. מחכים לזה. מחכים לזה. מירה ושחר, אנחנו מצלמים את הקורס. ואתה עכשיו הצטרפת לקורס? אני עכשיו מצטרף. כן. אתם
לא, אנחנו ליווינו את כל האימונים שלה עם הכלבים, כל החצי שנה האחרונה עם הכלבים הספציפיים. ליוויתם את האילוף האחרון? כן. מה שמך? חנניה. הנה, זה גם גור בן 8 שנים. איך קוראים לו? הני, זה היא. הני. כבר בת 8, יוצא לפנסיה. אבונות. אני כאילו פה. בדיוק. הם בנו את זה בתור מקלט או מבוך. אשכרה מבוך. מה זה פה? אני נכנסנו בטעות. עכשיו פה אתה אומר זה הקומה למטה. כן, חדרים זה קומה למטה, קומה למעלה, המשיר שלך, זה הכניסה. זה פה... כן, איפה שבאנו. יש לך פה... לא, זה נראה לי שהוא RP. מה זה RP? יש לך... גם בשלב מסוים. זה מחלה של רוב העברים. ואתה? מחלה מאוד נדירה, ש... יש בעלי צווריה ו... ייבשה את עין שמאל ועין ימין תוך שנתיים וחצי. התמונה האחרונה שאני זוכר זה מטוסי פנטום במלחמת יום כיפור. אמיתי? אמיתי, בטח, אמיתי לא, בפריים. איזה כלב זה משה שלך הראשון? לא, מה פתאום. מה הבעיה שלו באגן? לא, עוד בסדר, רק פשוט הוא מוגר, מספיק לו. קשה לו. קשה לו? לסחוב, הוא נושף חזק, לא נגמר, יותר בזה. הוא עוד יכול לסחוב, אבל צריך להחליף, מספיק. מה? מה? בטח. כן? מי שלשום הוא כבר בוכה. וואו. לא יודע. מי ששום הוא כבר בוחר. אז מחר בשבע וחצי ארוחת בוקר. אחרי ארוחת בוקר הליכות. רק בשביל לאסוף מכם את הנתונים הסופיים כדי להתאים לכם את הכלב. יד אחר כך נחליט, נודיע לכם בדיוק איזה כלב כל אחד מכם מקבל. אז את הפנסיונרים אלא תפנה בבוקר. כן, ודאי. נכון? ודאי. תודה, יופי. בסדר? מתכוון לכלבים, כן? כן. התכוונתי לכלבים. גם הכלבים וגם רושה. רושה. אתה מתרגש? כן, זה מרגש. לקבל כלב. זה כמו להתחיל זוגיות חדשה. כן. ממש הוגיעו. ממש, ככה. משה, אתה ישן? מה? אתה ישן כבר? לא, מה צריך? רציתי לדבר איתך, אבל אם אתה... בבקשה, בבקשה, תודה. שלום. שקט! שומע מוזיקה? שומע, לא. איזה מוזיקה? סתם, אני בודק מה יש לי. אני אוהב בעיקר תוכניות מלל, אבל אני מחפש אם יש משהו מעניין לשמוע. אה, רשת? אה, רשת א', אני יודע מה, בדרך כלל. שלום, שלום קרמבו. כן, בבקשה. רציתי לשאול אותך, מה... איך הלילה, איך יהיה הלילה האחרון עם קרמבו? תגידי, את לא יכולה לדאוג קצת פה משהו לרסס, למה יש מלא זבובים ומלא... אז רגע, לסגור את הרשת. מעפים וזה בלגן. אני עברתי את זה לפני 20 שנה. לא, לא בדקתי, רק נכנסנו והוא כינס אותי. כינס אותנו לישיבה בזה. אני לא מוצא את עצמי פה, אני ממש לא מוצא את עצמי. בביצוע פי אלף יותר טוב. לא צריך כלב. יש לי אישה שילדים יהיו הכלבים שלי. נתראות בכם. נתראות. איפה ימינה? שמאלה? שמאלה.
וזה הכביש פה? לגמרי? לחלוטין. תעצמי עיניים. ממש תעצמי עיניים. בערך בשש וחצי, רבע שש, התחלתי, התחיל לחזור לי. צללים, אתה רואה צללים, מה זה צללים? כל, מה זה צללים? ואחרי צללים, אחר כך ערפל, מסך ערפל. כשסרחה השמש, סימברה אותי. ואתה ממצמץ, ואתה שוטף את העיניים, אתה מבקש שיקחו אותך למקלחת לשטוף את העיניים. הלכנו באותו יום לרופא העיניים. דחוף, בדק אותי, אומר לי, אין מה לעשות, קיבלת את המחלה של האבא. אסור לי ללטף אותך. היום אתה מקבל עיוור. היום יהיה לך כיף. איך עבדנו עליך? איך עבדנו עליך? חשבת שאתה שלנו. עכשיו אתה מפנה לי את הגב. בשיפוש קטן. אתה כועס? לא צריך לחשוב שהכלב הוא מלאך יותר מדי, הוא בסך הכל מכונה עובדת. הוא לא יודע. לא מכונה. הוא מכונה. אתה בחר שמה כלבים, גם אני אחשוב ככה כנראה. מתי תמסור את קרמבו? מתי שיגיד לי. וזה לא מעציב אותך קצת? בשביל זה משכתי את זה זמן, אבל אני כל כך כבר רגיל לזה, זה לא כלב ראשון. אתה מרגיש שאתה חייב כלב? אני יכול עם הכל, אבל עדיף עם כלב, פי אלף. אני הולך עם הכל, אז הציבור מעיר הערות כל הזמן. מעיר הערות? כן, תלך ככה, תתיישר ככה, תיזהר, תיזהר, צועקים מרחוק, מפריעים. לא יודעים שאתה מסתדר. ועם כלב זה פחות? כלב לא שמים לב, כלב זה עין רגיל. אין שום בעיה, הם לא מספיקים לדבר איתך, אתה כבר עף מהם בכלל. עוברים שלב ממשפחה אומנת למשפחה מכלאות. אנחנו היינו משפחה אומנת. היית משפחה אומנת? של אחד הכלבים. הנוכחיים? כן. של? זן. אולי פה לאה. אולי. אלי, איך קוראים לך? רואי, תסיים שם המהר, תבואו, נתחיל ללכת. טוב. אני. בוא, בוא, בוא. לא. אתה יודע, נובל, אז אפשר לשים מוזיקה טורקית לעשות את זה. אבל הנה, הוא הביא לי כלב חדש. זה ציוט עם ישו. זה? לא. חזק. לא. פרידה קשה, אתה כלב ראשון. זה בא לי, לא? כן. קשיים שיש לך? כן. מה? מכשולי גובה. איזה שמות יש להם שם? כלבים או כלבות ביניהם? כלבים. כולם זכרים? זיפו... זה? זיקפה... מה? זיפו. זיקפו חשב את אומרת. זיפו. זה שם יפה. זיפט נקרא לו, בקיצור. זן יש, לא? זן? כן.
זה? כן, זיפו. כן, זה כבר שמות יפים, מקובל עלינו מאוד. כן, אהבת את זה. כן, זה מאוד. גם את הכלב אהב. לבן לבודו זה מה שאני רוצה. מי עוד? בדיוק משהו. אבל אני יכולה לעשות את המסורת. לא, זה אוקיי, בסדר. זה מה השם השלישי. לא, אני לא יכולה. כי יכול להיות שהם לא מתאימים הכלבים, יכול להיות שיביאו אחרים, אז סתם... אה, כן. לא, לא, הם מתאימים. טוב, חבריה, תקשיבו טוב. יניב. אתה תקבל לברדור, הוא מתאים לגובה שלך. קוראים לו זיפ. זיפ? זיפו, משה גזית, בסדר? זיפו שלי. בסך הכל הולך מהר, כן? איך שאני צריך, יש לי הרבה הליכות, יש לי הרבה עבודה. חנניה, אתה מקבל כלב בשם זן. לזייני. כן, הם שלושה אחים, זיפ, זן וזיפ וזיפו. התעסקו פעם בשנה ליום הולדת. תרימו את הכלבים על פיסאות. מה, אתה מלווה אותי? אתה לוקח אותי, לא? אני תופס אותך מהקצה, הנה. למה אתם עובדים אחד עם השני? הוא רוצה שאני המנחה שלו. נראה לך שאני כלב נחייה? אז פה, אה? אתם יכולים לצלם, אבל לא לדבר עם הכלב. מי זה? תקרא לו, תמחה קו, תקרא לו אליך. רגע, הוא באזור? כן. זיפו, בוא. איזה כלבונון. רגע, אני... תחבר את שלך, אתה יודע. הוא מריח את כל האזור. רגע. רגע. תראה איזה יופי. יש... אוקיי, תקרא. ניקולה? זיפ. בוא. זה גבוה, אה? כן, זה ליצני. בוא, זה רצועה איפה שלך? בוא. אל תיתן לו לקפץ, אל תיתן לו לשחק איתך עם הפה. שלא ייגש אליהם, חנניה, אל תיתן לו לגשת אליהם ולהריח. מתרגש יותר ממני. כן, אתה מרגיש שמתרגש? כן. צעיר. מחפש אקשן. בהצלחה. הוא קצת מלא באנרגיה כרגע. וזה יירגע. אין תיקון קטן. שם. איזה יופי, העצים. תקל את היד, מעין... זה מעין פנגס כזה. תפת היד, חנניה. תירגע עם יד שמאל. אני רוצה שהכלב מוביל אותך, לא אתה אותו. עגלת הסעורים מתמעמת רגע ויוצאת בעקבות הסוס. איזה חלומות יש לך? עיוורים וחולמים הרבה פחות מאדם, אבל צריך להיות גירוי טוב. אותו יום כדי שיהיה חלום. נגיד על הכלב, אף פעם לא חלמתם? כלבים... בדרך כלל זה שקרה משהו לכלב. זה רק מראה מה הקשר. נראה לך שחיברו אותך עם כלב מתאים לך? כן.
הכלב הזה, תאמינו לי, לא עושה שום דבר בשבילכם, בגלל העיוורון שלכם, הוא לא מכיר בזה, זה לא מעניין אותו. אתם בשבילו אובייקט מתוך העדר. או שהפריט הזה מתוך העדר הוא מנהיג, או שהוא חרטה ברטה. ואם אתה חרטה ברטה, הוא לא יעבוד בשבילך. בוא. זה. בוא. עד שאתה מרגיש שהאצבעות ביד שמאל מעבירות לך תחושה ישר למוח, לא דרך הכתפיים, זה עובר לראש ישר, ואתה יודע שהכלב מוריד את הראש, אתה יודע שהכלב מסובב את הראש שמאלה, למה? כי הופך להיות המשכיות לגוף שלך. איך הכלב יודע איפה שזה מעבר חצייה? הוא יודע. צבע הוא לא יודע. הוא לא יודע צבע, אבל הוא יודע שחור לבן. רגע, זאת אומרת שאם אני לובש בגד לבן, אז הוא רואה שזה אני יפה או מה? איזה חמוד. זה מיילל, זה. כמוח בו. טוב. אה? כמוח בו. אין, חבל הזמן. תראי את כלב מיוחד. נכון. כאילו, מיוחד ביופיו. לא, יד ברזל, אתה לא תעשה מה שאתה רוצה. לא לנגוע בזה. עכשיו אתה ברחוב. תעצור! רוק ידיד, תן תיקון. תמד לכלב, יופי. מה קרה, חנן? תבקש לשם, תצביע לשם. כמובן, תן. לך עם הכלב. לך עם הכלב. יש לך פה המון מפעל פייס, אנשים עמדו פה, ילדה צעפה. כלב איקי. אין לו אוויר, הוא נחנק. הוא עובר משבר פסיכולוגי. עכשיו אתה מרגיש הלילה, משה? כן? לפי מה? לפי ערפיליות מסוימת בפנים. לפי המזג אוויר. לא, מזג אוויר יכול להיות חורף, יכול להיות קיץ, לא משנה. מה זה הארפיליות? הארפיליות, מין מסך כזה שבפנים כאילו... כאילו שמסתירים לך את התאורה עם איזה דבר. את האור יום, הוא חזק, אפשר להרגיש אותו גם בלי לראות את הצבעים שלו. אם מרגישים את האור יום, אז יש משהו בלילה שמסתיר לך את ההערה הזאת. זה עוד נשאר השריד הזה במוח. אל תתרגשו, הכלבים בסך הכל לא מכירים אתכם. אתם לא זזים באותו תזמון נכון שהכלב מכיר בו. זה משהו שייכנס עם הזמן. גם בחדר הסמוך קבע האור, הלילה קר. ידעתי, את רואה? כן, לא סתם אנחנו אחריך, אוגה. אה, זה... זה הבנתי.
זן הוא מקסים. רציתי להגיד יוני שהוא עבר משמעת טובה. אה, כן? כן. לא, לא בגללנו. אני לא טובה בזה. זה לתת פקודות. רוצה לבוא לפינת ישיבה? שתות קפה? כמה הוא היה אצלכם? שנה וחצי. הוא היה המון. כן. אבל נסע אותו. כל מי שאוהב כלבים זה תופס אותו, אין מילה. לא יעזור. אני לא חושב שקעת כל העברים, אני לא חושב שהם עצמם. כלבים עצמם, כן. תראה כמה זה עוזר להם. נכון. אני שומע את קפדנית מדי. עכשיו רק הקורס. צריך לראות. מה הלאה? תעיף אותו, יניב! לא! לא! לא, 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 פאפה! La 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 papa. Yalla cremo. Zippo. Zippo chef. Zippo chef. Chef. Yofi. Tov Zippo, tov. אתה יודע מה זה השם זן? לא, וואלה לא. זן זה תורה בודואיסטית. תורה? תורה בודואיסטית שקשה לי להסביר מה היא. תורת הנחייה. נזיר שאל את מורה הזן ג'ושו, האם יש לכלב טבע בודה? ג'ושו אמר, שזן תולמש אבל השעזד. מה, לצלם בן אדם עיוור מחזיק כלב? איזה אומנות יש בזה? אתם מצלמים, זאת אומרת, את חיי היומיום, איך למשל היונים נחים על גגון, וכאילו איך הם מחזרות גם וכאלה. זה מעניין אותך. זה היה מעניין. אולי אפשר לצלם את חדר ההתייחדות של חרדים? אתה כבר הגעת לאומנות. רגע, את יכולה לצלם, נגיד, עופות נודדים? נגיד דברים, ציפורים שהם. לתפוס את הרגע זה יכול להיות גם בתמליל, זה לא דווקא בצילום. אני יכול לתפוס רגע ולתאר אותו מדויק ברגע דרמטי, כמו שאלה תופסים רגע בכדורגל, שמתארים איזה שער גורלי במילים מפוצצות. יכול הוא בהחלט לדאוג לעצמו, האבטיח. היה לך פעם חברה לא עיוורת? כן, אבל זה רק נכשלי החברה. או גמדיות, או שמנות מאוד, או עניות מרודות לגמרי שאין להם שום השכלה והבן אדם מאוד משכיל. כמו שאתה אומר, אחד בי אתה יכול למצוא. אחד בי, כן. בחורה רואה עם אופי. או שהיא באה בבית הרוס והיא רוצה שיקום, או שהיא מכוערת להפליג. מי כן מוצא בלי בעיה? נכי צהל מוצאים בלי בעיה. יש הסבר מספק את החברה שזה קרה כתוצאה ממלחמה. אז הוא בכל זאת נקרא גיבור באיזשהו מקום. בואו תגידו לי אתם מהצד שלכם, איך אתם מסתכלים על זה? תיגע רגע בשר שלי? במה? איך, אני גם לא רואה. מה, את מסתכלת כזה קצר? לא ציירת לעצמך שיש לי שר קצר. לא, בכלל לא דמיין. תיארת אותי בלונדינית. לא בלונדינית, אבל שר ארוך. איזה איתות. מה זה? תראה כמה שער עיוור עלו. הם יותר טובים מאיתנו כבני אדם. תשקיע, תקבל הרבה יותר ממה שאתה מקבל מהחברים, ומהמשפחה, ומהשותפים לחיים. כי זה ככה, זה החיים. כלבים נותנים הרבה יותר, רק תשקיעו. יופי, תמשיך, תמשיך, עזוב שטויות, תמשיך. יפה, יפה, יניב, יפה.
התאמתי את הטון. נכון. זה עוזר, עוזר. זה של כל המשחק הזה, זה לדעת מתי להפעיל סמכותיות, בלי שזה כואב פיזית לכלב, בלי לאבד ממנו את היוזמה. יפה חנניה, יפה מאוד. לפני כמה שבועות ששאלת אותי למה להתאים אותו לאחד כזה ולא לאחד כזה. זה בדיוק היכולות של חנניה, להשלים את החסר ולהכניס את הכלב האלה למסגרות, כן? זו תעלה מאוד ברורה של עבודה. תראו כמה שהוא מרוכז היום. פרחי החמניות צומחים היטב, גם ממנה עיקר יוצא כל בוקר למשוך בגבוליהם. כך גם האדם. אין הוא חייב לשאול את עצמו על כל צעד ושעל על פי אלו עקרונות הנהג. כשהעולם נוהג על פי טבעו, הכל בעל מקומו בשלום. אבל מי יתגעגע אליי אחרי שאני אעבור את הקורס? אף אחד לא יתגעגע אליי. אל תדאג, מושי. אני אומר לך. יפסק. מה בכל זאת כן, כאילו, אתם כן רואים? לא רואים כלום. לא פיזית, אבל... בעיני רוחי אני רואה כל דבר. לכל קול יש צבע. קול מחוספס הוא צבע יותר שחור. פחות מחוספס הוא חום. צפצפני, יכול להיות קצת כחול. תלוי, בתדר של הצפצוף. לא, לא, אין לו את זה. הוא סך הכל 6 שנים, הוא עוד לא... הוא עוד זוכר צבעים, ראייה, הכל. לא, הוא במצב אחר. בעצם אתם רואים מסך שחור? זה הטעות, לא רואים שחור. לא יודעים שחור, לא יודעים מה זה. אתה מדמיין פשוט כל הזמן? לא מדמיין כלום, אין לי צורך. ומה? ילדות, לא, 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 חכה. תשאב את הדק שלא צילמנו אותך מספיק? אני ככה שומע שאתם חגים סביב חנניה כל הזמן. אבל אתה גם לקחת חלק מאוד נכבד. אבל אני שואל שאלה, למה? מה הסיבה? בגלל זה. מה את, היא הייתה שלכם? היה. יש לך מילות סיום? כן, מוטי. אולי תגיד את הטלפון שלך למצלמה, שאם נמצא קלה... טלפון למי? מה, מצלמה מדברת? כן. כל מי שמעוניין בחפץ בעיקרי ובאושרי, יועינה להתקשר ל-057-249-156. אני חוזר. אדם למות בהם על השחיטה, רגלי. יופי זה, רגלי. זן, אתה מגיע למקום. זן, ארצה. נשאר, נשאר. תודה.
ראש המדרגות פה. זן, בלבלתם אותו. זן, שמאלה שמאלה לעירייה. זן. אלן! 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 גריאת, גריאת שמונה. אחרי תקשורת. ותודה חנאי הכהן. שביקשת ממני לעשות את התמונה של זה. לעשות תמונה של זה. פוטומונטאז'. תראי לי את הגודל של זה. יפה. אני אקח לילד. שהיית גור ונחשב שאתה גורילה. יופי זה. בוא. אנחנו נהיה בקשר. בסדר? להתראות. חמתי משהו שזן פה ירוץ. תראה, יש פה מלא דשא. הירח במים קפץ, התהפך ושט לדרכו.